שיחקתם פעם מונופול? אחלה משחק. זה המשחק שהוא הכי קרוב להיות כמו המציאות. יש הפתעה, אתה קונה מלונות, גם במונופול ירושלים הכי יקרה. קונה זה, קצת כלא, הכל כמו החיים. מישהו שהוא נכנס לכלא במונופול, או שהוא במונופול איבד את המלון שלו, היה חייב למכור את המלון אותו בית, נכנס לפניקה? ראיתם אותו נכנס לסטרס? מה פתאום? למה הוא רגוע? עוד מעט סוגרים את המשחק, כולנו חוזרים להיות רגילים, זה בסך הכל משחק. ככה בדיוק העולם הזה, אנשים לוקחים את העולם הזה too much, בסוף סוגרים את הכל, לכו לבית קברות, הכי יפים, הכי עשירים, הכי מיוחסים, הכי מקומבנים, כולם מתחת לאדמה. אף אחד לא נשאר פה. אנחנו פה בפינוי בינוי, אוטוטו כולם עוברים ובונים דור חדש, אנחנו הולכים, אנחנו הפינוי דרך אגב, אם לא הבנתם, אנחנו הפינוי. ולכן מישהו חכם לוקח את העולם הזה בפרופורציה נכונה, באנו לעבוד, אם אין אני לי מי לי, החי תן אלי בו, פגים אל עמוד בית נדרים, החי תן אלי בו, בוא, אם אתה לא תדאג לעצמך, אף אחד לא ידאג לך.